שניבה בוקר באים להתראיין הדרמץ משתוללת כבודי מתחרפן שיבי אז אם את תקועה עכשיו בפקק מתחממת לך האוזן אם את מרגישה פתאום מחנה עוד שנייה דופקת יותר אז בואי ונעיף לך תפקק בואי ונעיף לך תפקק כי אנחנו בגל גל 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 בואי ונעיף לך תפקק הדר מרקס, עושה לי את הבוקר.